אהלן, אני משה סנניס, אני גר בגן יבנה בעשור האחרון. אני עובד באלתא למעלה מ-20 שנה, ואחראי ניהול פרויקטים בתעשייה האווירית. נמאס לנו להיות בינוניים. התשתיות בגן יבנה הם עדיין משנות ה-60. עוד מהתקופה שחמותי למדה בבית ספר סיני. והתחבורה הציבורית על הפנים. שלא לדבר על פרויקטים ארוכי טווח. שלא יספרו לכם סיפורים, כן? בעקבות כך, החלטתי להצטרף לסיעתו של מוטי יוסף. גן יבנה משנה כיוון. המנטרה שלי, מצוינות. צעד ראשון, בחינוך, פרויקטים ארוכי טווח, למען עתיד טוב, לא טוב, מצוין, עבור ילדי היישוב. צעד שני, לא להפסיק לחפש ליזום, להשתדרג, להשתפר, זה מה שמלמדים באלתא. צעד שלישי, שקיפות. מה יש לנו להסתיר? הרי אנו באים לשרת את תושבי גן יבנה. ב-31 לאוקטובר גן יבנה משנה כיוון. מצביעים מוטי יוסף לראשות המועצה. כי מגיע לנו גן פורח באמת. שלא יהיה סתם סלוגן, כן?